שלום חברים, פה יש לי מסור חרב נטען. אני בעיקרון נגד כלים נטענים, אבל לפעמים אני צריך פה שם, עוזר לי. היום בחצר שלי יש לי חשמל, יש לי הכל, יש לי מסור חרב גדול על חשמל. לקחתי את זה, אני בודק, חבר'ה, זה משהו רוצח. אני לא האמנתי. לא האמנתי. בטריה 5 אמפר לא נגמרת לי. לא נגמרת. עליו זה מה שקובע. אבל העוצמה שלו, אני לא מאמין. נראה לכם. אני פה. חתכתי גזעים. תגידו, הנה, כמעט 11 סנטים, כמעט 11 סנטים עובי. וחותך, אני לא זורק אותם, אני שומר את זה. את הגזעים האבים, אני שומר למחרתה. אבל לעניין המסור, אני פה מגזם את הזיתים. אולי תגידו, האצרח, הצטרטרי, אבל עובד, עושה את העבודה. פה אני כבר עמסתי 3 עגלות של הגיזום. אני פשוט מתכונן לחורף. למה שנה אחת נשברו לי הזיתים? מהשלג נשברו הזיתים. עכשיו כבר כמה שנים לא ירד שלג, אבל בכל זאת, מי יודע מה התוכניות של הקדוש ברוך הוא? אף אחד לא יודע. רק הוא יודע אותם הבורא. אני אלך להדגים רגע. פה יש לי ענף, אני חייב להוריד אותו. אני רוצה להגיד לכם, פה זה מעבר ציבורי. אצלי אני מקפיד שהשיחים אצלי לא יגלישו החוצה. שהמעבר יהיה פתוח. ממש, שיהיה פנוי. גם אצלנו יש פינת גזם. אני מקפיד לזרוק לתוך הפינת גזם. אנשים לוקחים את הזבל שלהם, את הגיזום, זורקים את זה ליד פחי השפרגלים. הם חושבים שלהם משרתים. אז להקפיד על הדברים האלה, אין משרתים פה. אבל לענייננו, אני אתפס על הסולם ואני אדגים לכם. זה הגזע, הוא עבה. אני עובד עם יד אחת. הופ, הוריד אותו, הוריד. אחרי הסרטון אני אעשה עוד ניקיון פה, נגזם יותר מה שצריך. למה? זה גדל. זה התכונה של העצים, גדלים. צריך לטפח אותם, לשמור עליהם. אני אקח את הענף הזה קודם כל עגלה, ובינתיים שיהיה לכם יום טוב, והרבה בריאות, ותשגיחו, תשגיחו, מסכות, הכל, גם אני, הכל, הרבה בריאות.